אני חווה איזה משהו, או שאני מבין איזה משהו, כביכול, ופתאום אני בא להסביר את זה, אני לא יודע איך להסביר את זה, ואם אני מסביר את זה, זה יצא כאן מטומטם, כאילו. כן, אז מה הוא שואל? הוא שואל שלפעמים הוא מבין משהו, ואז הוא בא להסביר את זה, הוא לא מצליח. מה זה אומר? שאני לא מבין. רגע, אבל לפני, נו, אז איך זה, מה זה אומר? שאני מבין לעשות. זה אומר שאתה מבין, אבל לא מספיק טוב. למה? כי אתה מבין הבנה מעורפלת, אבל כדי להסביר, אתה חייב להסביר את זה טוב. כי אתה לא יכול להסביר את זה מעורפל, אז אני רגע, מה הסברתי פה? אתה מבין? כאילו כשאתה מסביר, זה הדרך לבדוק אם הבנת. עכשיו, אתה מבין, חלקי אבל. עכשיו, כשאתה בא להסביר, או נגיד שאתה בא לכתוב, נגיד שאתה בא להסביר לעצמך בכתב, אתה עושה סיכום, וגם סוג של להסביר. אז כשאתה מתחיל לכתוב את זה, או לסכם את זה, או להסביר את זה, אז אתה כאילו למישהו אחר, כי אם זה לעצמך, אתה מסביר את זה לעצמך, ואתה אומר, רגע, הבנתי. אבל אם אתה בא להסביר את זה למישהו אחר, אז אתה צריך לעשות, אתה צריך להיות יותר הגיוני. נכון. זה בגדידים, מה שנקרא, כאילו... כן, אתה חייב לעשות יותר מובנה, כן. ואז אתה קולט שיש לך כל מיני חסרים, כי אתה פתאום ברצף, אתה קולט, רגע, פה חסר לי משהו, פה מי אמר שזה ככה. וגם הוא שואל אותך שאלות. ראינו? משהו על זה? אז מה עושים? אז מה עושים? אז זה מאוד פשוט, אתה בודק מה לא הבנת, ואתה מנסה להבין. עכשיו, כל פעם שאתה מבין משהו, פשוט תסביר את זה לא. זהו, ותבקש ממנו לשאול אותך. עכשיו, אם אתה רוצה להיות בטוח אם הבנת משהו או לא, פשוט תיקח את מה שהבנת ותשאל אולי ההפך נכון. קח את מה שהבנת, נגיד שהבנת. עכשיו תשאל, מי אמר, אולי זה לא נכון? כל דבר, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון. ומה יקרה לך בסוף? אם על כל דבר תשאל אולי זה לא נכון, מה יקרה בסוף? זה ניזום, כאילו, תסתכל מהצד הזה, אני רוצה להגיד את זה, אני אקוץ לי למעלה, שאני יודע למעלה. נכון, מה שבסוף, לא תדע כבר. אני הרבה לא יודע. לא, אבל אתה לא יודע, כי אתה סתם לא יודע, אבל יש אחד שהוא, הוא לא, תראה, שאתה לא יודע, תסתכל. מה יהיה מחר, אתה יודע? אתה לא יודע. לא, בוודאות. אבל אתה יכול לדעת, אם מישהו יגלה לך, אתה תדע, נכון? אבל יש דברים, אבל יש לא יודע שאתה גם לא יכול לדעת. כאילו יש בן אדם שהוא לא יודע כי הוא לא למד, ויש בן אדם שלמד והוא לא יודע. זאת אומרת, הוא הגיע לדרגה שהוא לא יכול לדעת. ואני אתה יודע, עכשיו, אם אתה, אני אתן לך דוגמה, יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית, נגיד, אני אומר לא יודע. עכשיו, אם אתה תחקור את הנושא הזה עד הסוף, אתה גם לא תדע. נכון. כי יהיה לך את שני הצדדים, אבל מה ההבדל? ההבדל הוא שעכשיו בן אדם שלא למד, הוא לא יודע, אבל יש לו ספק, זה ככה או ככה, כי הוא עוד מרגיש שהוא יכול לדעת. אבל יש בן אדם שאם הוא לומד עד הסוף, אז הוא לא יודע אם יש או אין, אבל הוא גם לא יכול לדעת אם יש או אין. אתה מגיע שאתה לא יודע ושאתה גם לא יכול לדעת. ואז אתה משתחרר מהשאלה, כי אתה בטוח שאתה לא יכול לדעת. הבנת את ההבדל? לא יודע בשלמות. יש אחד שהוא לא יודע כי הוא לא למד, אבל הוא יכול לדעת. ויש אחד שהוא הגיע שהוא לא יודע שהוא גם לא יכול לדעת. אז אם אתה לא יודע ואתה לא יכול לדעת, אז סיימת. אז אתה מפסיק לחפש, כי אתה אומר, אני לא יכול לדעת. כשתהיה בטוח שאתה לא יכול לדעת, לא תחפש יותר. איך תהיה בטוח שאתה לא יכול לדעת? כשתדע דבר מפוחו. אם תבדוק עד הסוף, תגלה שזה נכון וההפך נכון, אז אתה לא יכול לדעת. אני תמיד לא יכול לדעת, כי תמיד יכול לדעת מישהו, כאילו, תמיד יכול לדעת משהו שאני לא יודע. נכון. אם אתה יודע משהו, יכול להתברך שזה לא נכון. אבל אם אתה לא יודע שום דבר... וזה שאני לא יודע שום דבר, אז אין לי שאלה, אבל אני רוצה לשאול. עוד פעם. כל זמן שאתה יודע משהו, נגיד הוא שואל אותך, תגיד לי, יש בחירה או אין בחירה, האם אתה יכול לתת לו איזה הסברים, אז אולי אתה טועה. ואולי אני טועה, ואולי מחר אני אגלה הפוך. אבל אם כשהוא ישאל אותך, יש בחירה או אין בחירה, תגיד לו, אני לא יודע, ובאמת לא תדע. לא שאתה יודע ואתה... הבנתי. אין לי מושג, תגיד לו, לא הבנתי את השאלה. אם אתה לא תבין, אם אתה, בוא נגיד חתום מזה, אם שמישהו שואל אותך שאלה, אתה עוד מבין את השאלה, אז אתה גם במצב בעייתי, אתה מבין? אבל אם שמישהו שואל לך, יש בחירה או אין בחירה, אם אתה באמת לא מבין את השאלה בכלל, אז אתה לא יכול לא לדעת, כי אפילו את השאלה לא מבין. עכשיו, אם אתה תחקור את הדבר עד לעומק שלו, אתה לא תבין את שום שאלה. כי השאלה זה שיש הפרדה. כן. ואם אתה חוקר את זה לסוף, אז זה אחד, אז באחד אין שאלה. אפילו שאלה אין. אתה מבין? זה לא שאתה לא יודע את התשובה, אין שאלה. שם אתה לא יכול לטעות, כי אתה לא יודע שום דבר, אז אין מה לטעות. ראינו את זה? אני איכשהו, כן, איכשהו יש לי צורה ש... תראו, איכשהו אני... בפשיטות, אם תחקור עד הסוף, לא תדע. לא
לא את השאלה, לא את התשובה, ואז לא את השאלה. כל דבר זה קיים ככה, לא? כל דבר זה קיים ככה, כן. זאת אומרת שהכל זה בסוף אני לא יודע, כאילו לא. לא, הכל זה בסוף אני יודע דבר אחד. בסוף, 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 לא שאתה לא יודע. אתה יודע דבר שאי אפשר להגדיר אותו. זה הגיוני? כן. אם לא, אז עדיין זה לא משהו, זה לא אפשרי. אתה תמיד שואל את זה אם זה הגיוני. אני אומר לך, גם אם זה לא הגיוני, אולי זה אפשרי. אבל אם אתה יודע משהו, אתה לא יכול להגדיר אותו, אז מה שהוא התחיל את השאלה, לא? מה? הוא התחיל ואמר, אני מבין משהו. הוא לא יודע להסביר אותו. לא, נהי שבכל הגדרה יש את ההפוך שלו. ורק משהו שהוא לא מודע, אתה גם לא יכול לשאול את השאלה של... תסתכלי, תסתכלי, אני אסביר לך משהו, דוגמה. נגיד שאת לוקחת את הספר, את לוקחת בקבוק. את מסתכלת, אני שואל אותך, יש לך שאני שואל אותך, זה בקבוק או ספר? מבינה את השאלה, נכון? אם עכשיו נעשה זום אין לתוך זה, נסתכל במיקרוסקופ. עכשיו, תראי אטומים זזים, ותראי אטומים זזים. אז אני שואל אותך, זה בקבוק או ספר? אתה לא יודע, אבל עדיין יש שאלה, כי אתה מבין שיש בקבוק, אתה אומר, רגע, זה אטומים של הבקבוק, אטומים של הספר. אבל אם נעמיק עוד ועוד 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 ועוד, בסוף, אנחנו נסתכל על אותה נקודה. נכון. לא, לא נכון, מה נכון? כי זה בשתי נקודות שונות. בעיקרון, תקשיב, זה יד ימין, זה יד שמאל, זה בשתי נקודות שונות, נכון? אז גם אם אני אסתכל פי 100 מיליון שזה... אני חושב ששתי קווים מקבילים באינסוף זמן, נפגשים. כן, טוב, אבל אם תעשה את הפי אינסוף, אז באינסוף אתה תסתכל על אותו נקודה. עכשיו, כשאתה מסתכל על אותו נקודה, אתה לא יכול לשאול את זה בקבוק או ספר, כי זה באותו מקום, זה אותו אחד, מה זה אם אין שאלה? את הבנת? כל ספק שיש לך, אם אתה תחקור, מה זה ספק? זאת אומרת, זה ככה או ככה, אבל אם אתה תחקור עד הסוף, אתה תראה שאין הבדל בין זה לזה. אז אין שאלה אם זה זה או זה. אז זה נקרא שאתה יודע שום דבר. אתה כאילו יודע, אתה מבין שזה אחד, אבל אתה לא יודע משהו מסוים. זה לא שאתה יודע את התשובה. אתה מבין משהו שאין בו שאלה בכלל. אבל אם אני אומר, אני לא יודע, אז אני לא יודע.